מה העניינים איתי? תענוג, תענוג. איתי מה? פרידלנד. מה הולכים לעשות? נוח נראה לי. לא? לא סגור על זה. מי אלה? שלום. יאללה נשיקה, שלום. יאללה. שלום, זהו? כן, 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 כן. איתי, נשמור על עצמך. הנה זה קורה. כן. תן לנו בדרמה. Is a blue shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck, and you're not moving anywhere. גדולים. תודה לכם, לבואות, להתראות. שלום, תמונה ביחד, תמונה ביחד, תמונה ביחד, כולם ביחד.